אמונה ורציונליות נשמעים בדרך כלל לאדם המצוי כשני הפכים, כמו מציאות ודמיון או משהו דומה לזה. ננסה קצת לברר את הדברים. כשהמילה אמונה, גם המילה רציונליות, לא כל כך פשוטות להגדרה. נתחיל אולי במילה שנשמעת יותר פשוטה, רציונליות. אולי מישהו מוכן להציע מה דעתו, מה פירוש רציונליות? כבר שמעתי פה שלוש מילים שהן פשוט לא אותו הדבר. הגיוני, מציאותי, סבירות. ננסה רגע. למעשה במקום סבירות היה צריך לכתוב סביר כדי שזה יהיה באותו משקל כולם. לגבי סביר, אם הכוונה נניח התנהגות סבירה או דברים שסביר שיקרו, אני חושב שאפשר בקלות לראות שזה סובייקטיבי. ישנם אנשים שביניהם זה מאוד סביר שפה הנחתו אבאמים או שנחתו אבאמים או שהיו יצורים לפני אלפי שנה שידעו לעשות דברים שהיום לא יודעים לעשות, או כל מיני רעיונות אחרים. סבירות זה דבר מאוד סובייקטיבי. ממש דבר סובייקטיבי. ישנם אנשים שמשוכנעים שכל מילה שכתובה בהורוסקופים שונים היא אמת. ולא רק שזה סביר, הם משוכנעים שזה אמת. וישנם אנשים שמשוכנעים בדיוק במציאות ההפוכה. סבירות לפי ההגדרה זה דבר פסיכולוגי. לגבי הגיוני, לפחות בעברית, המילה הגיוני היא מאוד מוצלחת, כיוון שהיא כוללת פה את הכינוי. הגיוני בעברית זה ההיגיון שלי. כמו הגיוני, הגיונך, הגיונו. למעשה הפירוש המקורי המילולי של הגיגים זה מחשבות. כמו שאנחנו אומרים בתפילה, היו לי רצון עם רעיפי והגיון ליבי לפניך. מה שבעיני אדם אחד הגיוני, בעיני אדם אחר לא הגיוני. בשביל קומוניסט, אידיאליסט, הקומוניזם הגיוני והקפיטליזם לא. ישנם אנשים שבשבילם הגיוני שכל האנשים שווים, אף על פי שהמילה שווים קשה מאוד להגדיר אותה, וישנם אנשים שבשבילם הגיוני בדיוק הפוך. היגיון זה לא לוגיקה, זה לא תבונה צרופה. אדם מפעיל את התבונה, אבל הוא מצרף עוד הרבה דברים שהוא לא תמיד בודק אותם, שבעיניו הם הגיוניים, כל מיני אקסיומות, כל מיני הנחות שהוא מקבל אותם מהחברה, הם נראים לו הגיוניים, הוא לא בודק אותם, בכל אופן. כשאדם אומר, בעיניי זה הגיוני, אין כאן כלל ערובה שכל אדם אחר יסכים איתו. שיכול להיות שהתבונה שלו היא באמת לא רק פועלת היטב, יכול להיות שהוא אדם מבריק. אבל תבונה זה בניין, מאלף נובע ב', מבית נובע ג' וכו'. השאלה, מה עם היסודות שעליהם אתה מפעיל את הבניין? וכל אדם מקבל כמובן מאליו דברים לא מעטים, מהחברה, מאנשים אחרים, או דברים שפשוט מהתבוננות שלו נראים לו כך. עכשיו, המוצר הסופי של היגיון לפעמים בהחלט משקף אמונה ולא תבונה. קשה לי לקבל את ההגדרה הזו. לגבי מציאותי, שאלה מהו קנה המידה? שאלה מהו קנה המידה? איך נדע אם דבר הוא מציאותי או לא? מה דעתכם? מי אמר מציאותי? אם מותר לי לשאול? כן, בבקשה. איך נדע אם זה מציאותי או לא? בבקשה? כלומר, מציאותי, את מתכוונת דבר שכולם מסכימים עליו. זה קצת בעיה. הייתה תקופה שאנשים הסכימו שכדור הארץ שטוח, או שהשמש מסתובבת סביב הארץ. בכל אופן, אנחנו היום חושבים שזה לא מציאותי. זה בעיה? ממשי. קשה מאוד לזהות רציונליות רק עם ממשי, מכיוון שזה מראש, כמו שאת אומרת, דבר שאפשר לגעת בו, זה מראש מוציא מכל תחום הרציונליות, גלים אלקטרומגנטיים, אנרגיה, אטומים, רוב הדברים שאנחנו עוסקים איתם, אנחנו לא יכולים לגעת בהם, אפילו בזרם חשמלי אי אפשר לגעת, לא רואים אותו.
את התוצאות אפשר לראות. גם זה לא כל כך פשוט. אפשר לראות את התוצאות, זה נכון, רק שנייה, אני עדיין עוסק בעבודה הקודמת. מצד שני, ישנם גם תחומים שאנשים טוענים שאפשר לראות את התוצאות, ולמעשה לא מסכימים איתם. צריך להגדיר מה זה נקרא אפשר לראות את התוצאות. קחי למשל חינוך. אנחנו צריכים לשפוט, להשתמש בשיפוט אם דבר הוא טוב או לא טוב, אם הוא רצוי או לא רצוי, ואז מישהו מחליט שדבר מסוים הוא רצוי, ועכשיו לפי דעתו אפשר לראות את התוצאות. מישהו אחר חושב שזה לא רצוי, ואז לדעתו רואים תוצאות הפוכות. כדי לראות תוצאות צריך לשפוט. מה הפירוש, למשל? למשל מה? תוכל להסביר את דבריך? אני פשוט לא הבנתי. צר לי, אבל אולי יש לי בעיה להבין, לא עזרת לי. אני עדיין לא מבין מה אתה מתכוון. אם תוכל לתת דוגמה פרטית. כן, אבל האדון הנכבד מקושר אותם יחד, הוא לא אומר שזה לחוד, לכן אני לא מבין. אני עדיין לא מבין. יכול להיות שהתייחסתי לזה מקודם, כשדיברתי על כך שזו שאלה של שיפוט. בכל אופן, אם אתם חושבים שרק לכם יש קושי להגדיר רציונליות, לא כל כך פשוט. למעשה, יש לנו הרגשה שאנחנו יודעים היטב להבחין בין צורת מחשבה רציונלית, הגיונית, צורת מחשבה סבירה, אמינה, שאפשר לסמוך עליה, לבין דברים שאי אפשר לסמוך עליהם. למשל, כמו שרגילים לחשוב, אמונה. והרגשה שלנו שיש כאלה דברים שאפשר לסמוך עליהם ולכן ממילא הם עדיפים, היא הרגשה מאוד ברורה, במיוחד בדור, נאמר בדורות האחרונים שבהם אנחנו רואים כיצד למשל המדע מצליח, כיצד יש שיטות של חשיבה וניהול ואפילו שיטות חברתיות ליצור קשרים ולשפר ולטפח תקשורת, והדברים עובדים. בקיצור, מצד אחד ישנה תחושה מאוד ברורה, שאנחנו יודעים היטב להבחין בין דברים שאדם אומר אותם בלי שום ביסוס ממשי או אמיתי, שבהם בני אדם יכולים להיות שונים ויכולים להיות חילוקי דעות מן הקצה אל הקצה, ואין שום דרך להחליט מי צודק. בעוד שישנם תחומים שבהם אנחנו מרגישים שישנה פה שיטת חשיבה, ישנה פה שיטה של הסתכלות, שהיא אמינה, היא מבטיחה שהעסק הזה יעבוד, והיא גורמת בדרך כלל שרוב בני אדם חושבים כך. כשאנחנו באים להגדיר את זה, אנחנו נתקלים בקושי גדול. אני אתן 3 דוגמאות. אבל העובדה שרוב בני האדם מסכימים היא לא רלוונטית. היא לא רלוונטית מפני שבתקופות שונות רוב בני האדם חשבו בצורה שונה. אני אמחיש. מה דעתכם למשל על התזה הפשוטה שהעולם נברא יש מאין? בתורה הבריאה מתוארת יש מאין. אם היינו נניח שפונים לאנשי מדע או לפילוסופים, או בכלל לאנשים נבונים, אנשים רציונליים בקיצור, בלי להגדיר, לאנשים רציונליים, לפני 500 שנה, לפני 100 שנה, והיינו אומרים להם, ובכן, הנה יש לנו כאן רעיון שהעולם הוא מלואו, כל מה שאתם רואים, כל היש בכללותו, הגשמי, האנרגיה, הכל, נברא יש מאין. מה דעתכם? זה סביר, תשימו לב, אני משתמש במילה סביר, מכיוון שאחד מהאנשים כאן הציע סבירות כקנה מידה לרציונלית. שאלה אם זה סביר? ניסוח אחר של השאלה, האם באמת כך היה? אני משתמש עכשיו במילה מציאות שהציעו. אפשרות שלישית, האם הגיוני באמת שכך יהיה? תשימו לב, השאלות הן מאוד דומות, זה נוגע מסביב. קיצורו של דבר, מה היה קורה אם הייתי שאל את אותם אינטלקטואלים עד לפני 100 שנה? מה דעתם על הרעיון שכל העולם הוא מלואו וכל מה שיש בו? נברא יש מאין. איזה תשובה בדרך כלל היינו מקבלים, אתם יודעים? איזה תשובה היו נותנים ה... בבקשה? לא מיני ולא מקצתי. זו אמונה פרימיטיבית, אמונה מגוחכת, זו אמונה שהיא
סותרת למשל את חוק שימור החומר והאנרגיה. זה, כל אחד מבין שדבר לא יכול להיווצר מכלום, נכון? בקיצור, הרעיון הזה נתקל או בגיחוך ולעג ובוז, או בדחייה של הרעיון, הכל תלוי ברמה התרבותית והאינטלקטואלית של זה ששואלים אותו. יפה. זה משקף לא רק רוב של אנשים, זה משקף רוב של תקופות גם. ואף על פי כן, אני מניח שכל אחד בציבור הנכבד יודע, שמזה כנאמר, קצת פחות מ-40 שנה, התיאוריה השלטת, תיאוריה המדעית, השלטת בתחום של הקוסמולוגיה, של היווצרות הקוסמוס, היא דווקא שהקוסמוס נוצר יש מאין. אני אינני מתכוון כרגע להגיד שהמדע מסכים עם מה שכתוב בתורה. זו בכלל לא כוונת דבריי, וזה בוודאי לא כוונת אנשי המדע. ותורה לחוד ומדע לחוד. אני רק רוצה להמחיש כיצד העובדה שדברים כל כך מובנים מעליהם לרוב הציבור, ולא רק מובנים מעליהם, אלא יש להם טענות הגיוניות. מה עם חוק שימור החומר והאנרגיה? זאת שאלה טובה, לא? שאלה טובה מאוד. אתה יכול ליצור מסה של ביליונים של ביליונים של כוכבים שכל אחד מהם יכול להיות בגודל של השמש. סתם יש מאין, ככה. וכמובן, איך מלא כלום יכול להיווצר משהו? שכל האדם לא מבין, זה דבר לא מתקבל לדעת. נו טוב, מאוד יכול להיות. אבל היום, לא רק שזו התיאוריה השולטת, אלא קשה מאוד לדבר נגד. מי שמדבר נגד הוא היום פרימיטיבי ולא מבין את המדע וכו' וכו'. בבקשה? בוא נשאיר את זה לקוסמולוגים דבר ראשון, ברשותך זה פשוט לא שייך לנושא. דבר שני, לצפות להסברים, זו קצת בעיה. אני מבקש ממך ידידי לזכור שהמדע מסביר באמצעות חוקי טבע. ושתסכים איתי, זהו כלי ההסבר של המדע. למשל, המדע לא אומר שהירח מסתובב מסביב לכדור הארץ מכיוון שהוא פשוט מאוהב בו. הוא מדבר על איזשהו חוק משיכה, או על שדה גרביטציה, או על הקמומיות במרחב, לא חשוב מה הוא מדבר, אבל הוא מדבר מונחים של חוקי טבע. יחד עם זה, כשאתה שואל איך אפשר להסביר את המפץ הגדול, אתה צריך לזכור שהמפץ הגדול יצר לא רק את החומר והאנרגיה, אלא גם את המרחב ואת הזמן וגם את חוקי הטבע. בלשון אחרת, הכלים שאיתם אתה רוצה להסביר, הם בעצם תולדה של האירוע שאותו אתה רוצה להסביר. קושי לוגי מורכב מאוד, לכן אני מציע, היות והשאלה הזו היא לא הנושא שלנו, הרשה לי לדלג על זה, רציתי רק להצביע על הבעיה. מה שאני רציתי לומר הוא לא להיכנס למדע, אלא לומר שבהגדרה של מושג הרציונליות, מצד אחד יש לנו הרגשה שאי אפשר להתווכח איתה, שיש הבדל גדול בין אנשים שמדמיינים, או בין אנשים שמאמינים בכל מיני דברים שלא ניתן לבדוק אותם, לבין אנשים שיש להם דעות רציונליות, ניתנות לבדיקה, הגיוניות, מתקבלות על הדעת. כן, רבותיי, רוב לא יכול להיות קנה מידה. מה כן יכול להיות קנה מידה? בדיקה מציאותית. ובכן, התיאוריה של המפץ הגדול היא ללא ספק רציונלית, אבל אי אפשר לבדוק אותה בצורה מציאותית. לפחות כרגע אין דרך לחזור עליה באיזושהי מעבדה או משהו כזה, וסימולציות מחשב הן נחמדות, אבל זו לא בדיקה מציאותית. היא חשובה מאוד למדע. כבדיקה מציאותית, רוב התיאוריות המדעיות המתוחכמות אינן ניתנות להעמדה אפילו לבדיקה מציאותית. לא רק תיאוריות מדעיות, ישנם הרבה הנחות רציונליות אחרות שלא ניתנות לבדיקה מציאותית. יותר מזה, יש ברציונליות גם פרדוקס. תרשו לי לשאול שאלה, ואנה, אל תיחסו עליי שאני שואל שוב את השאלה הנדושה הזאת. אבל כיוון שכל ההרצאה צריכה, לפי דעתי או לפי כוונתי, לנגוע בהבדל בין אמונה וידיעה ודמיון, רציונליות ואי-רציונליות, להסביר את ההיבט המיוחד של התורה. איך התורה פותרת את הדילמות האלה? אז אני רוצה לשאול שאלה שבעצם המילה ידיעה היא מילה מאוד מאוד מכובדת, הייתי אומר כמעט מילה קדושה. ידיעה זה דבר שאתה לא יכול להתווכח איתו, כן, עובדה או ידיעה, זה בסיס מוצק, העולם יכול להתהפך, אבל הידיעה נשארת ידיעה. בתנאי שהיא ידיעה. אז יש לי שאלה שלא אני המצאתי אותה כמובן. ואנה, אל תצחקו לפני שתחשבו טוב על השאלה. והשאלה היא כזו, איך אני יודע שאני יודע? בוא אני אסביר את עצמי. יש דברים שאני מרגיש שאני משער. למשל, אינני יודע אם על המאדים יש חיים. מדברים על זה עכשיו, זאת אפשרות. אנחנו משערים שיש. ברור שאף אחד לא קורא לזה ידיעה. בוודאי שלא אנשי המדע שפרסמו את התגלית, הם היו הראשונים להסביר שמדובר בהשערות ולאו דווקא הוכחות וכו'. ישנם אפילו השערות יותר רחוקות.
ככה שרה פשוטה יומיומית. בלש מגיע לזירה של פשע, מתוך העדויות הנסיבתיות הוא מנסה לבנות תמונה, מה לדעתו היה? זו רק השערה, זו לא ידיעה. אנחנו רוב חיינו מעבירים בהשערות, תוך הרגשה שאנחנו יודעים שאנחנו לא יודעים, אבל ישנם דברים שאנחנו חושבים שאנחנו יודעים. כלומר, המוח שלי מסוגל לייצר דמיון, פנטזיה. פנטזיה, אני לא מתכוון ליצירה אומנותית, אני מתכוון לתיאוריה שהיא כל כולה דמיונית. הוא מסוגל לייצר השערות שאנחנו חושבים שהן אפשריות, והמוח מסוגל לייצר דברים שאנחנו קוראים להם ידיעה ודאית. נשאלת השאלה, איך אני יודע שהידיעה הוודאית יש לה יותר משקל מאשר לדמיון? באיזה כלים אני יודע את זה? אם תחשבו, תראו שזה פרדוקס דומה קצת למה שאמרתי לגבי המפץ הגדול. אין לנו כלי שכלי לבדוק אם ידיעה היא ודאית או לא. ושהכלי הזה עצמו, לא היה לנו כלי לבדוק, אז היינו שואלים על הכלי הזה, מאיפה אנחנו יודעים שהכלי הזה עצמו הוא כלי טוב. אנחנו מאמינים, בסופו של דבר, אנחנו מאמינים שקנה המידה הפנימי שלנו, מה ידיעה ומה השערה ומה דמיון, הוא קנה מידה טוב. רק לא ניתן להוכיח את זה, לא ניתן לדעת את זה. יש לנו עוד בעיות, אין לי שום עניין כרגע לנתח את הנושא של רציונליות. רק דבר אחד אני רוצה שיהיה ברור לפני שנתחיל בנושא. אם מישהו חושב שישנה הגדרה פשוטה וברורה לגישה רציונלית, שישנו איזשהו סכין חד כזה, שאפשר לחתוך בדיוק באמצע ולהשאיר ריבוע מדויק שבו ברור לחלוטין מהי רציונליות, מי שיושב על הריבוע הזה הוא מולך בכיפה, הוא חובש לראשו את כתר השכל הצרוף, כתר המציאותיות, כשר הסבירות, כתר הסבירות, כתר ההיגיון, כתר החוכמה, ומי שאיננו מגביל את עצמו לרציונליות הוא אדם, החל מאדם פרימיטיבי עוזה הזיות וכלה באדם שידיעתו רופפת ואין לו אחיזה מלאה במציאות ואין תהליכי חשיבתו מוסמכים. למרבה הצער, אין אפשרות לעשות חיתוך כזה. פשוט אין. כל תהליך חשיבה בנוי על אמיתויות שאנחנו חייבים לקבל אותם, מבלי שיש אפשרות להתייחס אליהם. אני אתן עוד דוגמה אחת אחרונה. האם יכולים להיות שני חומרים שונים באותו מקום ובאותו זמן? אני אשמח לקבל דוגמה. שאלתי, האם יכולים להיות שני חומרים שונים באותו מקום, באותו זמן? את אמרת, כן. אני אשמח לקבל דוגמה. בבקשה. טוב, אני יצאתי מהנחה שאנחנו יודעים מה זה חומר. איזשהו גוף חומרי כלשהו. אולי נדייק עוד יותר, האם יכולים להיות שני גופים חומריים באותו מקום, באותו זמן? כן, זו בדיחה נחמדה, אבל כמובן שזה לא שני גופים חומריים, זה לא יעזור לנו, כי יש לו רק גוף אחד. לא ברור מה שאני אומר? לא, זה לא התחכמות, כי החומרים הקטנים, קטנים, האטומים האלה, כל אחד במקום קצת אחר, וגם האטום מורכב מחלקיקים שכל אחד במקום קצת אחר. אז לא חושב שההתחכמות תעזור. אם תחשבו טוב, אתם תראו שאם אנחנו לא נסכים עם הנקודה הזאת, אין לנו שום אפשרות לתפוס חומר. בטלה בכלל האפשרות לתפוס את מושג החומר. כל הקיום של חומר, כפי שאנחנו מבינים את נתוני החושים, בנוי על הוודאות הזאת, שלא ייתכנו שני גופים חומריים באותו מקום, באותו זמן. תחשבו ותראו. יש רק בעיה אחת קטנה, כמובן. זה נתון של התודעה האנושית, נתון מין תכנות מסוים של התודעה האנושית שבלעדיו אין לנו אפשרות לתפוס את המציאות, אבל הוא לא דבר שאפשר לבדוק אותו במציאות. כל ניסיון לתפוס את המציאות בנוי על הנחות מסוימות או אמונות מסוימות, ואת האמונות האלה אי אפשר לבדוק, מפני שהן לא במציאות, הן בתוכנו. קיצורו של דבר, אנחנו לא חיים במערכת פשוטה של שחור ולבן. ואף על פי כן, מכאן והלאה, כל מה שאני רוצה לומר הוא לצאת מהנחה שרציונליות היא בכל אופן דבר מוגדר, שישנה גישה, שיטת מחשבה שמאפשרת לבדוק דברים, מאפשרת להסיק מסקנות מציאותיות, וכל מי שסוטה מהשיטה הזו, הוא מסתכן בכך שהוא חי בעולם שהוא לא ממש העולם הממשי. כן? כל ההקדמה הארוכה הזאת, מטרתה הייתה רק שלא ניקח יותר מדי ברצינות ההצהרה הזאת. לצורך זה, בכל אופן, מכאן, עד סוף דבריי, אני מתייחס לרציונליות כמין
נוסחת קסמים שמי שרוצה יכול לאמץ אותה, והוא יכול להסתכל מלמעלה על האדם שהוא איננו רציונלי, מכיוון שהוא לא מציאותי, מכיוון שתוצאות החשיבה שלו הן יכולות להיות בהחלט דמיוניות. עכשיו, בכל אופן, נשאלת השאלה, מהי אמונה? ההסתכלות הפשוטה, ואני מניח שזה כתוב בהרבה מאוד מילונים, היא אמונה זאת השקפה על המציאות שאדם מאמץ אותה או קיבל אותה מאחרים בלי ביקורת, בכל אופן השקפה על המציאות שהיא איננה ניתנת לבדיקה. זאת אומרת, אני מקבל את ההשקפה על המציאות מטעמים שהם אינם טעמים רציונליים. הם אינם נובעים מכך שאני בדקתי וראיתי שאכן זהו תיאור נאמן של המציאות. אז באופן פשטני ביותר, אם כן, תפיסה רציונלית פירושה, אני רוצה לחיות בעולם אמיתי. אני רוצה לדעת באיזה עולם אני חי, ולכן כל מה שאני אקבל כידיעה זה רק אם זה בדוק, רק אם זה באמת מציאותי. מה זאת אמונה לפי זה? השקפה על המציאות שיסודה איננו בבדיקת המציאות אלא בפנימיות של האדם. לכאורה זה מאוד מאוד מסוכן לחיות באמונות. צריך לחיות לפי המציאות. דוגמה פשוטה, תרשו לי לתת דוגמה אכזרית, אנא אל תתרגזו ואל תתקוממו. הדוגמה היא מאוד סטריאוטיפית והדוגמה היא שטחית ולא מדויקת, אבל אני חושב שהיא מספיקה להמחיש את זה. אני, תרשו לי להציג את זה בצורה גרוטסקית, כדי שזה לא יהיה התקפה בוטה. נתאר לעצמנו את, נגיד את קרל מרקס, כן? באופן מאוד גרוטסקי ודמיוני, הוא מגיע לעולם הבא, אומרים לו, טוב, תשמע, תמתין בתור, יש הרבה משפטים, צפוף אצלנו היום, כן? אז תשב בינתיים, אולי כדי שלא תשתעמם, הנה יש לך קלטת וידאו, שב תסתכל. הוא מכניס את הקלטת למכשיר, זה לא מכשיר וידאו רגיל, זה מכשיר וידאו כזה תלת ממדי, משהו מיוחד, אתה רואה, שומע, מריח, זה, אתה פשוט רואה את זה כמו חי, טכנולוגיה מתוחכמת. בקיצור, הוא יושב שם בחדר המתנה של המשפטים בעולם הבא, שם את הקלטת, מתרווח על הפוטל, זה מתחיל בבחור צעיר, מאוד מעניין, הוא מקשיב, הוא מדבר דברים לעניין. הוא מתקומם נגד העוול והדיכוי, נגד שלטון הצאר ברוסיה ונגד כל אותם התופעות השליליות. בקיצור, הוא כותב, יושב, חושב, מתלהב, מדבר עם חברים. לאט לאט מתחיל להקים איזושהי תנועה המונית. כמובן, קרל מרקס פתאום מזהה את עצמו. כשהוא היה צעיר, הרבה שנים. הוא אומר, כן, כן. נכון מאוד. בקיצור, לאט לאט הוא מסתכל בסרט והוא רואה כיצד הסרט הזה משחזר את חייו. ולאט לאט הקומוניזם הופך להיות מאיזשהו חלום של אדם אחד לתנועה המונית, והיא הולכת וסוחפת ומהפכה, ולאט לאט אתה מתחיל לראות בעצם שיש פה מלחמה ודם והרוגים ודיכוי וסטלין ועשרות מיליוני אנשים מתים ומעונים ומוגלים וחתרנות בכל העולם ומהפכות. ובקיצור, המסך מתחיל להיות שחור ושחור ושחור ושחור. פתאום חבר מרקס שומע איזה קול כזה, לא חשוב איזה קול, כן? אומר לו, מה עשית? מסתכל קרל מרקס, אומר, טוב, לא יודע, עשינו ניסיון, אז לא הצליח. כן, הבעיה עם הקומוניזם, שלא כל מי שהאמין בקומוניזם, ולא כל מי ששיתף פעולה עם הקומוניזם, והיה שייך לממסד, לא כל אחד כזה היה סטליניסט, לא כל אחד כזה היה סתם אופורטוניסט ורודף שלטון צמא דם. לא כל אחד כזה היה סתם קרייריסט שמוכן למכור את סבתא שלו בשביל עוד איזה פירור של הצלחה. היו עשרות מיליונים של אנשים, לפחות, אולי יותר, שהאמינו בתום לב שהקומוניזם הוא אידיאל שיביא עולם יותר טוב. הבעיה שאת הקומוניזם אי אפשר לבדוק באופן רציונלי. המחיר שהניסיון הזה עלה הוא מחיר עצום לפי דעתי. קיצורו של דבר, כשאדם מנסה לחיות לפי אמונה שהיא לא מציאותית, היא לא מתאימה לנפש האדם, אולי היא לא מתאימה לדברים אחרים, המחיר שהוא יכול לשלם הוא יקר מאוד. מחיר אישי ולפעמים מחיר הרבה יותר מזה. כמו שכל אחד מבין שמי שמנסה לאכול רק מה שטעים, ישלם מחיר יקר על זה. אף על פי שלא מתים מזה, אבל בהחלט אפשר לסבול. כי האוכל צריך להתאים לא רק למה שטעים, אלא בראש ובראשונה לפיזיולוגיה של הגוף. קיצורו של דבר, אמונה, השקפה על המציאות שהיא בלתי מציאותית, היא מסוכנת. פשוט מסוכנת. בהתאם לזה, מה נעשה? יצורי אנוש, יש להם שאלות.
על חלק גדול מהשאלות אפשר לקבל תשובה. אלה כל השאלות הטכניות, המדעיות, הכלכליות. במילים אחרות, ברגע שזה מגיע לשאלת האמצעים, אין כאן בעיה. אם זה המדע, אם זה תהליכים אחרים, אפשר לקבל תשובה. הבעיה של האדם, יש שאלות גם מסוג אחר, לא רק שאלות על אמצעים, איך לחיות יותר טוב, יותר נעים, יותר נוח, יותר חם, יותר אוכל, איך להגיע יותר מהר לאיזה מקום, איך להיות יותר מושך או מושכת, הן שאלות מאוד מאוד יומיומיות שמעסיקות את כולנו. אבל יש גם שאלות על מטרות. בשביל מה לחיות? מה עם סדרי עדיפויות? מה טוב ומה רע? מה משמעות החיים? השאלות האלה לא ניתנות לחקירה מדעית. האם יכולה להיות תשובה רציונלית לשאלות האלה? התשובה לא, קל מאוד לראות את זה. מפני שהאמצעים עוסקים במה שיש. יש כאן תיאור של המציאות. המדע מתאר את העולם. הפסיכולוגיה מתארת את האדם. הסוציולוגיה מתארת את הצורה שבה מתהווים יחסים בין אישיים בתוך מערכת חברתית. זה הכל תיאור של היש. אבל ערכים, מוסר, מטרות, לא עוסקים במה שיש, אלא במה שצריך להיות. המטרות אינן קשורות למה שיש, הן לא מתארות, אלא זהו ציווי. לא תגנוב, לא תנאף, כבד את אביך ואת אמך, תהיה אזרח טוב, תהיה אבא מסור. התיאור יכול לכלול אדם שלא כל כך אוהב עול, לא כל כך אוהב אחריות, רוצה בעיקרון לדאוג לעצמו. המטרות, אם הוא רוצה להיות אבא טוב או אמא טובה, פירושו של דבר, שמה שיש לא מתאים, צריך לשנות את זה. מה פירוש מה שיש לא מתאים? פוטנציאל הוא ודאי מתאים. הכוונה היא כזו, שהאדם במהותו, כדי להיות מסור, כדי לחשוב על מה שהוא עושה, כדי להיות דוגמה אישית לילדים, בקיצור, כדי להיות דמות חינוכית, לא יכול לפעול כמו שבא לו, כמו שהוא. ישנם דברים שהוא צריך לרסן את עצמו, ישנם דברים שהוא צריך לחנך את עצמו כדי להיות דוגמה אישית. בהתאם לזה, קל מאוד לראות שמה שיש ניתן לבדיקה מציאותית. מה שצריך להיות הוא שאלה של בחירה. אחד שואף להתפתח בכיוון זה, אחד שואף להתפתח בכיוון אחר. המטרות לא נמצאות, המטרות מחכות שאנחנו נבחר בהן. ומכאן שאין תשובה רציונלית לשאלת המטרות. זוהי הסיבה מדוע ב-2500 השנה האחרונות המדע התקדם בצורה שקשה לתאר. עד שאני גמרתי את המשפט, חלה עוד התקדמות מדעית באיזשהו מקום. בעוד שבתחום של מטרות, של מוסר, של ערכים, בתחום של השאלות האנושיות, לא נעשה ולו צעד אחד קדימה מאז אפלטון ועוד לפני זה. בדרך כלל, אם כן, אנשים בתחום הזה נזקקים לאמונות. מפני שאי אפשר לומר לבן אדם, כיוון שאין לנו דרך לתת תשובה רציונלית לתחום המטרות, לכן בוא נוותר על השאלות. קשה לומר לבן אדם, תוותר על כל מה שהופך אותך לבן אדם, תוותר על כל מה שמבדיל בינך לבין שימפנזה, רק מפני שהמדע הוא חסר עונים, רק מפני שאין לנו דרך להגיד פה משפטים שניתן לבדוק אותם. לדוגמה, אפשר לבדוק התפתחות של עובר, אבל אי אפשר לבדוק אם מותר או אסור, אם רצוי או לא רצוי, לעשות הפלה. זה פשוט לא ניתן לבדיקה במציאות. אלו ואלו אפשרויות שנמצאות בפני אדם. אפשר לנתח היטב את הכימיה של חומרים, אבל מתוך הכימיה לעולם לא נלמד אם מותר או אסור להשתמש בנשק כימי במלחמה. מלחמה קשה מאוד לשלול. לבוא ולהציע שלא תהיינה מלחמות, זה כרגע אוטופי. אבל לפחות לנסות ולעשות את המלחמות בצורה הומנית, לא הכימיה היא הכתובת. וכך הלאה, עד הפרטים הקטנים ביותר. עד הפרטים הקטנים ביותר. ילדה רוצה לצאת לאיזשהו טיול של כמה ימים עם איזה חבר, ההורים מרגישים שזה קצת לא מתאים אולי. אני מדבר על הורים מלפני 5 דורות, כן? לא מהיום. איך למדוד את זה? אם הבת תשאל מה צריך ללבוש שירד גשם, אז על זה אפשר לתת תשובה סבירה. אבל
אם הבת פשוט רוצה ברגע זה לעשות מה שמתחשק לה. וההורים רוצים בכל אופן שהבת תהיה מתורבתת, מחונכת, עדינה, בחורה, כן, שאיפה סבירה, גם הבחורה רוצה, רק יש הבדל, שהבחורה חושבת שזה מותר, וההורים חושבים שזה אסור. אין שום דרך למדוד את זה. שום חוקים חברתיים לא יכולים לתת תשובה לשאלה. לכן, לבוא לומר לאדם, תראה, כיוון שאין לי שום דרך למדוד את זה, בוא נוותר על זה, פירושו, בוא נהפוך אותך לשימפנזה, אבל שימפנזה קצת יותר משוכללת, סופר שימפנזה. בוא נחזור לג'ונגל. ברור שלא שמים פתקים בכובע ועושים הגרלה. אולי יש מישהו שעושה את זה, אבל קשה לי להאמין. אנשים משתדלים לקרוא, להקשיב אחד לשני, לשמוע מה אנשים אומרים, מתוך מגוון הדעות, וגם כמובן משתדלים לקרוא מה שאמרו אנשים בעבר, פילוסופים ואנשי חוכמה, ומתוך כל הסופרמקט האדיר הזה, מה עושה כל אחד? בוחר את מה שנראה לו. כמובן שכשאנחנו נכנסים לסופרמרקט הזה של פתרונות, או דמוי פתרונות, זה לא פתרונות אמיתיים, דמוי פתרונות למטרות, אנחנו צריכים לזכור שאנחנו נכנסים לא רק מצוידים בכוונות טובות, ויש פה באמת שאיפה טהורה, בלי ספק. אנחנו מצוידים בעוד שני דברים לפחות. אחד מהם, אנחנו מותנים בחברה. במילים אחרות, הבחירות שלנו נובעות גם מהחברה שבה גדלנו. קשה להאמין שבן אדם מסוגל פשוט לקחת ולמחוק את הלוח ולגשת לחיים, כאילו שהוא פשוט לא חי בשום חברה, הוא חי אי שם בוואקום בין כדור הארץ לבין השמש וזהו. זה לא מציאותי. ישנם כל כך הרבה גורמים בתוך הסופרמרקט הכביר הזה, שכמעט ואין אפשרות שבן אדם ייקח ויוריד את האבק מכולם ויוציא את כולם מהנפטלין, ישים אותם בשמש, יתחיל לבדוק אותם אחד אחד, להפוך אותם לכל הכיוונים, ורק אחרי שהוא גיבש לו דעה אובייקטיבית, זה פשוט בלתי אפשרי. אנחנו קוראים ספרים, אנחנו קוראים עיתונים, אנחנו שומעים רדיו, רואים טלוויזיה, אנחנו לומדים בבית ספר, שומעים ממורים, מדברים עם חברים. אין שום אפשרות שתהיה לנו דעה מקורית, זה קשה מאוד. אם מישהו רוצה דעה מקורית, אז על פרטים מסוימים, אם הוא באמת רציני, והוא ישקיע, הוא יצליח להיות מקורי. יש לאדם כישרונות ויצירתיות, הוא יצליח להיות מקורי. אבל אנחנו באים פה עם חבילה עצומה, שבכלל לא בדקנו אותה. חבילה שאנחנו יודעים שהיא משתנה לא רק בין ניו זילנד ומקסיקו, היא גם משתנה בין ניו זילנד של היום לניו זילנד של לפני 250 שנה או אפילו 50 שנה. בעיה שלישית, ואסור להתעלם מזה רבותיי, אנחנו מגיעים גם עם עוד משהו. אינטרסים, קשיים, הרגלים. במילים פשוטות, כיוון שסוף סוף אנחנו בעצם יכולים לבחור בעצמנו, אז צריך לזכור שאנחנו באים לסופרמרקט הכביר הזה עם קשיים. אדם יודע שקשה להסתגל למצבים חדשים. אתגרים רוחניים זה דבר נפלא וכל אחד רוצה, אבל זה גם קשה. תארו לכם גבר נשוי שיקבל על עצמו לא לראות סרטים מסוג מסוים, רק מפני שבעצם באיזשהו מקום יגיע למסקנה שזה פוגע ביחס בינו לבין אשתו. תנסו לחשוב, לעמוד בהחלטה כזאת. ודאי שאפשר, אבל זו בלי ספק החלטה אמיצה. זה גם מחייב לא רק התמודדות עם היצר, אלא זה גם מחייב התמודדות עם החברה. מצבים שונים שבהם אתה צריך לעמוד על העקרונות שלך, וחבר'ה יכולים לצחוק עליך, לפתות אותך. הלכה כמה וכמה בן אדם, תראו לכם שיהיה בן אדם שיחליט שהוא רוצה לקיים הבטחות, שהוא לא יבטיח משהו בלי לקיים. תנסו פעם לחשוב על זה. אני יודע, בדרך כלל שאני מזכיר את זה, אנשים אומרים, באמת, מה? אני את רוב ההבטחות מקיים. בדקתי את העניין הזה ביסודיות, רבותיי. אם מישהו יגיד לי שאת רוב ההבטחות הוא מקיים, אני אתחיל לדבר אליו אנגלית, כי ברור לי שעברית הוא לא מבין. אין ספק. אפשרות שנייה, יש לו זיכרון שהולך אחורה 5 שניות. אז אני באמת לא מאשים אותו, אז הוא לא זוכר. נבדוק כמה הבטחות אנחנו מפזרים ביום, בלי להרגיש ובלי להתכוון אפילו ברצינות, לא יאומן. קיצורו של דבר, מעבר לשאלות הפרטיות האלה, כמו הבטחות או אמת, ברור לחלוטין שכבני אדם אנחנו שואפים למינימום מאמץ. אנחנו שואפים למינימום של הסתגלות ומינימום של שחייה נגד הזרם. מה לעשות? וכדי להיות בן אדם, כדי להגשים את המטרות, אנחנו בכל אופן יודעים שצריך להתקדם, צריך לשחות נגד הזרם. לכן אנחנו מביאים איתנו גם מערכת אילוצים שעוזרת לנו לבחור בדיוק את אותם הערכים
שבהרבה מקרים פשוט מאוד מתאימים להרגלים שלנו, מאוד נוחים לנו, לא דורשים איתנו יותר מדי, ויותר מזה, צריך לזכור שבתוך כל המערכת הזאת של חיפוש התשובות, לא רק שיש לנו חופש עצום של בחירה, אלא כל מה שצריך, רבותיי, מכיוון שאי אפשר לבדוק את זה במציאות, כל מה שצריך זה לא לשכנע את העולם. את מי אני צריך לשכנע? רק את עצמי. מי שמאמין בערכים מסוימים או במטרות מסוימות, הוא בהחלט לא חייב לשכנע את כל העולם. הוא יכול להיות רגוע אם בעיני עצמו זה נראה הגיוני. זה מספיק. להפך, מה הסיסמה הרווחת היום? כל אחד והאמת שלו. מה פירוש כל אחד והאמת שלו? פירושו, אדוני הנכבד, גברתי הנכבדה, אני מאוד מאוד מכבד אתכם, הכל בסדר. זכותכם לחיות לפי הערכים שלכם, אבל מה אתם רוצים ממני? אני חי לפי הערכים שלי, ואם זה במקרה לא דומה לשלכם, אז לא קרה שום דבר. Live and let live. כל אחד והאמת שלו. במילים אחרות, אני לא רק שלא צריך לשכנע את הזולת, אני בהחלט יכול לגלות סובלנות, אני יכול לגלות אצילות נפש, אני יכול לכבד כל אדם עם כל דעה. ולכן, אם מישהו רוצה להפוך את מסגרת המשפחה, למשל, לאוסף של פריטים שמבחינה ביולוגית אפילו לא שייכים לאותה מערכת, זכותו המלאה. מקסימום, אולי צריך להשיג איזשהו לובי רציני בכנסת כדי לשנות את החוק. אבל בכל אופן, אין שום קנה מידה. וכיוון שכך, אינני צריך לשכנע את העולם, אני לא צריך להוכיח שאני צודק. מספיק לי שבעיני עצמי אני צודק. וזה, רבותיי, מלכוד רציני. מסיבה פשוטה, תגידו לי בבקשה, כמה פעמים אנחנו מוצאים את עצמנו מודים שאנחנו טועים? כמה פעמים אנחנו מוכנים להתחיל משהו מההתחלה? כמה פעמים אנחנו מוכנים לשאת באחריות ולומר, סליחה, פה אני צריך לשלם את המחיר? הרי לא, מעט מאוד. מעט מאוד. במילים אחרות, ברגע שהמערכת הזאת דורשת רק שאנחנו נשכנע את עצמנו, לא צריך להיות גאון בשביל למצוא הסברים. ולכן אישה שהיא מתנגדת להפלה יכולה למצוא הסברים מצוינים, ואישה שהיא בעד הפלה יכולה למצוא הסברים מצוינים, ושתיהן יכולות להרגיש רגועות, למרות שאחת מהן אומרת שהשנייה רוצחת. זה לא מפריע לשנייה להיות מאוד רגועה. מצב מאוד מביך. נשאלת השאלה אם יש מוצא מזה. אני אסכם עד כאן, כי עכשיו אני רוצה להתחיל לדבר על הדתות. עד כאן בעצם אמרתי כך. האדם מטבעו יש לו הרגשה פנימית שיש דבר שנקרא אמת, ושאמת היא יותר אמיתית מדמיון ויותר טובה ויותר חשובה מדמיון. אמת היא חשובה כי אם אני צודק זה יעבוד. לכן אם התיאוריה שלי אמיתית, נניח, מכונה מסוימת תעבוד. אגב, זה נכון? אם התיאוריה אמיתית, מכונה תעבוד? כן, אתה צודק, זה נכון. אבל מצד שני, ברוב המקרים המכונות עובדות למרות שהתיאוריות לא אמיתיות. פלא. ההרגשה הבסיסית שלנו לא חייבת להיות נכונה. כל המכונות שפותחו על סמך תיאוריות שכבר הופרכו, המכונות עדיין ממשיכות לעבוד. התיאוריה הופרכה. המכונות של היום פועלות על סמך תיאוריות שיפריכו אותן בעתיד. זה ברור לכל איש מדע ששום תיאוריה מדעית היא לא נצחית. ולכן העובדה שהמכונה פועלת היא איננה הוכחה שהתיאוריה אמיתית. יש פה מלכוד לוגי, הוא לא נוגע לנו. אני חושב שדיברתי לא מזמן על תורה ומדע, שם בקלטת אני מסביר את זה. בכל אופן, אני אחזור להרגשה. ההרגשה של אדם היא שהאמת היא דבר חשוב, ושהאמיתיות לא רק מבטיחה לי הצלחה, אלא שהאמיתיות בפני עצמו זה ערך יפה וטוב ואמיתי. בהתאם לזה אנחנו באופן מאוד אופטימי מצפים לגשת, לנהל את החיים שלנו, להשיג את האושר, אושר באלף, להשיג את, באמת חיים יפים ונעימים וטובים ומאושרים. ואיך אנחנו רוצים לעשות את זה? הרי אם נחיה בדמיון לא נעשה את זה, לא נשיג את זה. באופן קיצוני, מי שחי יותר מדי בדמיון, יושב באיזשהו מוסד מסוים, ובדרך כלל לא כל כך נהנה מהחיים. אז אנחנו ניגשים עם הציפייה לנהל את חיינו על פי האמת. והנה, ברגע שאנחנו מנסים מבחינה שכלית להגדיר האם קיימת איזושהי דרך שמבטיחה מציאותיות, מבטיחה אמת, לא קיימת דרך כזאת. אנחנו נתקלים בפרדוקסים. אף על פי כן, אנחנו מאמינים שזה אפשרי. ואף על פי כן, ישנה דרך שלכאורה עובדת. בהתאם לזה, אנחנו מרגישים שיש לנו איזשהו כלי לגשת אל החיים. אנחנו צריכים רק להבטיח שכל מה שאנחנו אומרים חייב לעמוד במבחן המציאות. יפה. ובכן, כל מה שנוגע לשאלות בתחום האמצעים, אפשר להעמיד במבחן המציאות.
וכיוון שכך, אם מישהו יפתח תיאוריה מדעית שגויה, ניתן יהיה להפריך את התיאוריה. יעשו ניסוי אחד או יותר, יגידו לו, אדוני, החיזויים שלך לא עומדים במבחן המציאות, סליחה. תיאוריה נחמדה, אבל לא נכונה, זהו. אבל השאלות החשובות בחיים הן לאו דווקא שאלות האמצעים, אלא שאלות המטרות. פרופסור קציר אמר פעם בהרצאה, בספר בקור המהפכה המדעית, הוא אמר את זה גם בהרצאה ששודרה ברדיו לפני הרבה שנים, האמת המדעית היא טכנית ולא ערכית. ובתור שכזו, גם אם כל השאלות המדעיות היו נענות, תארו לכם שכל השאלות המדעיות האפשריות היו באות על פתרונן, עדיין לא היית יודע מהותם של חסד ורחמים, צדק וקדושה. ולחיות בלי המושגים האלה זה לא רק קצת יבש, קצת חשוך, חסר, כמעט אפשר לומר עיקר חסר מהספר. אשר על כן, מה אנחנו עושים כשמתברר שבתחום המטרות אנחנו עוסקים בשאיפה, מה צריך להיות, בנורמה, תעשה כך, תעשה אחרת, ולפי הגדרה לא ניתן לבדוק את זה במציאות. מה שניתן לעשות זה להמציא או לנסות ולמצוא תשובות. התשובות האלה, כאמור, הן פונקציה של בחירה אישית, סובייקטיבית. כאשר קנה המידה שלנו הוא מונחה בראש ובראשונה באמת על ידי השאיפה לאמת. אבל יחד עם זה אי אפשר להתעלם מהעובדה שאנחנו גם מושפעים בחברה, ולחברה אין קנה מידה לאמת, ואנחנו מושפעים מאינטרסים וקשיים, וכל מה שצריך זה רק להצדיק את עצמנו בעיני עצמנו, וזה לא כל כך קשה. לכן ישנה פה בעיה מורכבת. איך פותרות הדתות את הבעיה? למעשה, באופן תיאורטי, יש רק פתרון אחד אפשרי שיכול להוציא את האדם מהמלכוד הזה. הפתרון התיאורטי האפשרי הוא כזה, היות ואדם לא יכול לתת את התשובות, ולא משנה, גאון ככל שיהיה, הוא עדיין אדם. הוא נולד מאישה, הוא חי בחברה, יש לו אינטרסים, הוא סופי, מה שהוא רואה הוא תמיד לפי היקף השכל וניסיון חייו, לא יותר. בהתאם לזה, האפשרות התיאורטית היחידה היא לחפש איזשהו גורם מוחלט מחוץ לאדם. כאן יש כמה גישות. גישה א', שבעיניי לפחות היא פרימיטיבית, אבל היא כנראה זוכה להצלחה רבה. והיא שישנו אדם שאומר, אני יודע את המוחלט. אני אחר. רון הברד, לא יודע אם מישהו שמע עליו. סיינטולוגיה. הוא יודע. מאיפה הוא יודע? הוא יודע. יש כאלה שיודעים כי... מאיפה הם יודעים באמת? היה להם חיזיון, חזון, נבואה. הם יצרו קשר עם המציאות הקוסמית מאחורי הקוסמוס. קשה להתווכח עם בן אדם כזה, אבל מצד שני, בוודאי שזו לא גישה רציונלית. מה שנשאר לנו לעשות בדרך כלל, זה לבדוק מה הוא אומר, ואם הדברים האלה לא מתאימים למסגרת הזאת, במיוחד למה שאנחנו חושבים שמקובל, אז אנחנו אומרים, סליחה אדוני, אבל אתה לא יכול להיות קנה מידה. יוצא בעצם ככה, באופן תיאורטי, זה מעניין, שאפילו אם נניח שאנחנו מאמינים או מקבלים, שיש מי שברא את העולם ואת האדם, ויש אמת מוחלטת. בכל זאת, אם יבוא אדם ויאמר, אני נביא, אני יודע, יהיה פה איזו חוליה אחת מקשרת, תהיה לנו תמיד בעיה. איך נדע שהוא צודק? איך באמת נדע? אם גם אני הייתי הופך לנביא, אז בסדר. אז הייתי יודע שהוא צודק. אבל ברגע שאדם בא ואומר, לי היה חזון, הייתה לי התגלות, מה נעשה? איך נדע? ישנם, אני אומר רק בסוגריים, ישנן דתות שקשה לקרוא להם אפילו דתות. למשל, הוודות או הוודטות, הוודות בעצם צריך כנראה לקרוא להם, הכתבים המקודשים למאות מיליוני אנשים, אולי כמעט לביליון איש, הם נחשבים לאמת המוחלטת. יש רק בעיה אחת טכנית קטנה, והיא שאף אחד לא יודע לומר מתי כתבו אותם ומי כתב אותם. הם פשוט ישנם והם פשוט קדושים והם פשוט כוללים את האמת. ובזה הם מאמינים אולי המספר הגדול ביותר של מאמינים, של בני אדם, אם מודדים אותם בקילוגרמים, פר גולגולת. ובכן, האם אפשר לקבל טענה כזו? הטענה היא שזה מוחלט, רק מאיפה אנחנו יודעים שזה מוחלט? כולם אומרים. זה ידוע. הרי
הוודות נכתבו לפני שאני נולדתי, ולפני שמי שאמר לי את זה נולד, ולפני שמי שכתב את הספר נולד. אבל מכיוון שאין לזה שום בסיס רציונלי, אני לא יכול להתייחס לזה. לדבר הזה אנחנו בהחלט יכולים לקרוא אמונה, כאשר אני משתמש כאן כרגע במילה אמונה במובן הפשוט שלה, המובן הפשטני. ידיעה, סליחה, קבלה של דבר בלי דרך לבדוק את זה. ההפך מידיעה. אני אחר כך רוצה להעמיק ולגלות לא רק עומק אלא פנים חדשות במושג הזה, אבל כרגע אני משתמש בו בצורה הבאה. זו אמונה שכמובן כאדם רציונלי אני מתקשה מאוד לקבל אותו. אני רוצה שיהיה בסיס מציאותי. אדם אחד לא יעזור לי גם אם הוא יטען שהוא נביא. יש פה מלכוד נוסף. נקודה נוספת, ואגב, מבחינה זאת שאני מדבר על אדם אחד, גם האסלאם והנצרות כלולים כאן. נאמר ככה, גם ישו וגם מוחמד, הם שניהם למעשה מהווים חוליה בודדת. מוחמד חלם חלום נבואי, כך הוא טוען, לא שהוא צודק או שהוא לא צודק, רק אין לי שום דרך לבדוק את זה. ואז הוא הלך מאחורי ההר, והמלאך נתן לו את הקוראן וזה, יפה, טוב ויפה. אבל, כאמור, זה משאיר את זה עדיין בגדר של דבר שלא ניתן לבדיקה רציונלית. ואז, ההצעה היחידה של אדם רציונלי... אתה חושב כך? זאת שאלה. אני במקומך הייתי מנחש שלא, מהסיבה הפשוטה, אחרת הייתי כותב אותו פה וכולל אותו באותה קטגוריה. ואחרת אני חושב שלא הייתי מדבר על הנושא, מה היה לי לחדש? כך שהניחוש שאני חושב לא היה כל כך... כן. הוא הדין לגבי ישו. אין שום אסמכתה לכך שישו נשלח על ידי אלוקים, חוץ מאשר שפאולוס אמר, כשהוא בא לטורקיה ול... לאירופה למעשה, מאסיה לאירופה, והפיץ את הנצרות, הוא הביא את הבשורה, גם תלמידיו או השליחים של ישו, קשה להגיד תלמידיו כי הם לא ראו אותו, זאת לא טוענים כזו טענה בעצם. הדברים לא נכתבו בכלל בדורו, שמדורו שלו אין שום דבר חוץ מהטענה של ישו. כך שעדיין אנחנו נשארים בבעיה. נקודה נוספת, תרשו לי רגע כדי להמחיש את הנקודה, שוב לצייר איזשהו ציור אבסורדי. נניח לרגע שאנחנו חוזרים אחורה להתחלת המאה ה-20 ואלברט איינשטיין במקום לכתוב מאמר על תיאוריית היחסות נניח נותן הרצאה לנושא בכנס מדעי והוא לראשונה ישים שם מאות מטובי הפיזיקאים בעולם עומד אלברט איינשטיין ומציג את התיאוריה שלו. התיאוריה שלו כשהוא הציג אותה נראתה מאוד מאוד משונה. ההפך המוחלט מהשכל הישר. אני לא רוצה כרגע להיכנס לכל הנושא הזה של דברים כמו זמן ומרחב יחסיים, כיוון שדברים שקשה מאוד להבין אותם, דברים כמו פרדוקס התאומים, הם מאוד מפורסמים, הרבה אנשים שמו עליהם. מושגים כמו מרחב עקום, ודברים שבאמת כל כך רחוקים מהניסיון היומיומי, שצריך באמת, צריך מידה רבה מאוד של בדיקה ותחכום ולימוד, כדי להבין את הדברים ולקבל אותם. כצורה של דבר, תארו לכם שאיינשטיין גומר לדבר, אנשי מדע מתחילים לדבר, שטויות, מה היהודי הזה מדבר שטויות? זה לא יכול להיות, מה פתאום? ואז קם אחד, נאמר פיזיקאי מאוד מאוד חשוב, אנשים שכולם מעריכים אותו, ואומר להם, רבותיי, תפסיקו לצעוק. אני מכיר את היהודי הזה, את אלברט, כבר 20 שנה, ואני אומר לכם, הוא בן אדם ישר, הוא אף פעם בחיים שלו לא שיקר, אתם יכולים להאמין לו. מה דעתכם, זה נשמע הגיוני? למה לא? אם הוא לא שיקר, אז הוא לא משקר. אבל אני אומר לך, בן אדם לא משקר. או, זהו, לא חייב לשקר, הוא יכול סתם להיות טועה. נכון מאוד. ראשית, שנית, איזה מין צורת הוכחה משונה לתיאוריה מדעית זה, תשמע, סמוך עליי, אני לא משקר. תיאוריה מדעית, בודקים אחרת. ולכן איינשטיין, כשהוא הציע את התיאוריה, אמר נכון. זה באמת אולי נראה משונה, אבל כשיהיה ליקוי חמה מלא בנקודה מסוימת, אתם תעשו מדידה, אתם תראו שקרני האור מתעקמות. אם אני צודק, זווית הראייה תהיה יותר גדולה מאשר בדרך כלל, יותר גדולה, סליחה, יותר קטנה, טעות שלי, זווית הראייה תהיה יותר קטנה, ואני אחשב בכמה היא תהיה יותר קטנה, ואם אני צודק, זה תהיה זווית, אם אני לא צודק, אז טעיתי. בדקו וראו שהוא צודק. זה. עכשיו, נניח לרגע שבא מישהו ואומר, הנה כאן יש לי את התשובה לכל השאלות של המין האנושי. בבקשה. לא, סליחה, מאיפה יש לך את זה? זה קיבלתי מאלוקים.
טוב, בוא נראה אם הוא צודק. נתחיל לבדוק את זה. האם זה אפשרי, הגיוני? כלומר, אם אנחנו נפעיל את אותה גישה שאנחנו מפעילים לגבי תיאוריית איינשטיין. איינשטיין אומר, בוא אני אגיד לכם, העולם הוא בכלל לא מה שאתם חושבים. לא הזמן ולא המרחב, לא הקוסמוס, לא החומר, לא שום דבר. הנה יש לי תיאוריה. אנחנו אומרים, טוב, בוא נבדוק. בא מישהו להבדיל ואומר, כן, זה מאלוקים. ואלוקים אומר, רבותיי, תדעו לכם, העולם הוא לא מה שאתם חושבים. מה שאתם רואים זה רק את החיצוניות, רק את החומר. יש דברים שאתם לא רואים והם פועלים בצורה מאוד ממשית, וגברתי, גם הם אפשר לראות את התוצאות בשטח. בלי שום ספק. ממש אפשר לראות את התוצאות. צריך רק לנסות, וצריך לדעת איך לנסות. כשם שגם תוצאות של חשמל אפשר לראות רק אם מנסים בצורה נכונה. צריך ללמוד חוקי הפיזיקה. קיצורו של דבר, העולם הוא אחר לגמרי. אומרים אנשים, טוב, אתה יודע מה אלוקים? תן לנו, אנחנו נבדוק את זה במעבדות, ונראה אם אתה צודק, הסכמנו. אפשר? כמובן שלא. שתי סיבות בדבר. סיבה אחת פשוטה מאוד. כן, אמר כבר, נדמה לי ששמעתי פה משהו, אני הייתי רוצה לקרוא לזה הסיבה השנייה. אני רוצה רגע לדבר על הסיבה הראשונה. אוקיי, זה הסיבה... בסדר. אתה יודע מה? שתי הסיבות הם קצת בעצם שני צדדים של אותו מטבע. א', אמר כבר רב סעדיה גאון, לו ידעתי והיטיב. זאת אומרת, איך היינו אומרים? ידידי המלומד. אם אתה חושב שאתה רוצה לבדוק אם אלוקים צודק באמצעות השכל שלך כסרגל, אתה כנראה חושב את עצמך לפחות ברמה של אלוקים. תתחדש? דהיינו, בוודאי שלא נצפה לבדוק את אמיתות האמת המוחלטת על ידי כך שאנחנו נצפה למדוד את המציאות ולראות שזה כך. מכיוון שזה בדיוק מה שאנחנו מצפים מאלוקים. יש אמרה שנונה מאוד שהיא נשמעת סתם מעשה ליצנות, אבל אני חושב שיש בה משהו. מהאדם אנחנו מצפים לאפשרי, מהאלוקים לבלתי אפשרי. הבלתי אפשרי לא הבלתי אפשרי באמת, הבלתי אפשרי במונחים של בני אדם. במילים אחרות, בוודאי שמאלוקים אני מצפה שיחדש לי כל מה שלא בתחום השגתי. מישהו כאן אמר, אין לנו את הכלים. הסיבה השנייה, או הצד השני של המטבע, שאני לא יכול לבדוק את האמת המוחלטת, היא שהאמת המוחלטת היא איננה האמת המדעית. בשביל זה לא צריך את אלוקים. שכל האדם לא מספיק. האמת המוחלטת כוללת בדיוק את אותם הדברים שמתחילים במקום שנגמרים החושים שלי. והמדע, עם כל ההיקף העצום שלו, עם העובדה שהוא מגיע עד סוף הקוסמוס, עם העובדה שהוא נכנס לתוך האטומים עד הקוורקים ועד יותר מזה, בכל זאת, הכלים היחידים שהוא מתעסק איתם זה חושים. המכשירים הם הרחבה של החושים. בהתאם לזה, מה שאני מצפה מהאמת המוחלטת זה בדיוק את מה שמעבר לחושים. אז אם כן, בהגדרה אין לי כלים. אז יוצא ככה, שכשאיינשטיין יציע תיאוריה מציאותית על העולם, יש לי כלים לבדוק. כשמציעים לי תיאוריה מוחלטת, אין לי כלים לבדוק. שוב נראה כמו מלכוד. אבל יש כאן מוצא. מכיוון שלאיינשטיין לא הייתי מאמין, גם אם הייתי בטוח שהוא לא משקר. כי הוא יכול לטעות, כמו שאתה אמר. לאלוקים הייתי מאמין. זאת הנקודה. פה צורת האמונה היא קצת יותר דקה. תכף נדבר על המילה מאמין. אבל רצוני לומר כך. הדרך היחידה לקבל אמת מוחלטת היא אך ורק להיות בטוח שאני מקבל אותה מהמקור המוחלט. כי אחרת יש כאן מלכוד גמור. אם לקבל אמת זה רק אם אני בודק אותה, אז אני קראתי את הענף שעליו אני יושב. אין שום דרך בעולם לבדוק את מה שמעבר לידיעה החושית. ממילא האדם דומה להמודעי שחתך את צינור החמצן שקשר אותו לאלוקים. נגמר הסיפור. התמונה היא כמובן יותר מורכבת מזה, אני מציג את זה בצורה פשטנית, כי יש, אם יהיה לי זמן, אז אולי אני קצת אדבר על התודעה וההשגה האנושית. אם אני אספיק, בלי נדר. האדם הוא לא יצור כל כך פשוט כמו שאני מנסה להציג, אבל במבט ראשון, את המוחלט לא ניתן לבדוק על ידי שהשכל האנושי לוקח את האמת המוחלטת, מסתכל על העולם ואומר, מתאים בדיוק. ובכן, זה לא הולך. הדרך היחידה היא לקבל את האמת ממקור שאני בטוח שהוא המוחלט. ואם היית אומר שבמקום המילה אמונה על ידי שוקולד, זה לא היה משנה את הטיעון. מפני שגם הידיעה על המציאות היא בדיוק באותו המישור, אם את תרצה, על ידי אמונה.
התפיסה שלנו, אני פשוט לא רוצה לסטות יותר מדי מהנושא, אני אמרתי בהתחלה, אולי לא הצלחתי להסביר טוב בהקדמה את מה שרציתי, זה מאוד יכול להיות, ולכן אתה אומר את זה. אבל אני אמרתי בהקדמה שהתפיסה הרציונלית היא לא כל כך יפה ואידיאלית כמו שנראה. אני יכול נניח לתת דוגמה פשוטה. ניקח את הדוגמה ברמה של החושים. נניח לרגע שהלוח הזה שאתם רואים פה, הלוח הלבן, היה קצת יותר אידיאלי ממה שהוא. כלומר, שכל המשטח הלבן היה חלק לחלוטין, אחיד לחלוטין, בלי שום חוסר אחידות, בלי לא נקודה ולא קמת, החזרת אור אחידה באופן מוחלט. כרגע כמובן, כפי שאתם יכולים לראות, זה רחוק מאוד מזה. אבל תארו לכם משטח שיש לו גבולות מוגדרים, רחוקים מאוד, גדולים אפילו, ובאמצע כל כולו אחיד לחלוטין, כולל החזרת אור באותה דרגה. ועכשיו אתם מתבקשים להסתכל על המשטח. אתם רואים את אמצע המשטח? רואים את אמצע המשטח בדמיונכם? כן. כל בדיקה פיזיולוגית מעמיקה תראה שאין רואים את אמצע המשטח. היא תראה שהחלל הפנימי הוא פרי הדמיון, השכל ממציא אותו. עכשיו, המשפט הזה, אני מתאר לעצמי למי שלא למד את הנושא, נשמע א', מהפכני, ב', לא נכון. כל מה שאני יכול לעשות, הוא מי שמעוניין להפנות אתכם לספרים שמסבירים את זה, זאת עובדה שנבדקה במאה ה-20, היא נבדקה מכיוון שאפשר לעקוב אחרי תגובות כמעט של נוירונים או קבוצות נוירונים קטנות מאוד במרכזי הראייה השונים במוח, אפשר ממש לראות כיצד המוח מתנהג מבחינה חשמלית וכימית תוך כדי תהליכי ראייה, אפשר להראות שמבחינה תיאורטית זה נכון, מכיוון שהחושים מבחינים רק בהבדלים. לכן דעו לכם שגם הראייה הפשוטה ביותר היא נעזרת באמונה. יש הרבה תעתועי ראייה שבנויים על כך שהדמיון של האדם משלים נתונים של החושים, וזה מתנגש עם נתונים אחרים שאותם גם הדמיון משלים. בקיצור, יש נתונים חלקיים עם קונפליקט. הלאה, החומר הזה הוא מוצק, קשה? אני דיברתי כבר בעבר מה שכל אחד ודאי יודע. המוצקות הזאת היא אשליה. זו אמונה בלבד. במציאות המדע מסביר שמדובר באטומים זעירים מאוד, שיש ביניהם חללים ריקים. אם לוקחים את הבניין הגדול ביותר היום, מגדלי, קחו את מגדלי התאומים בניו יורק, תקבצו אותם, תעשו להם פשוט מה שקוראים דחיסה גרביטציונית, תסלקו רק את החללים, לא חומר. אתם יודעים לאיזה גודל התכווץ מגדל התאומים? כמה? סנטימטר? בראש של סיכה אפשר יהיה להכניס את כל גורדי השחקים בכדור הארץ. תעשו חשבון. איפה המוצקות? לא יודע. לא רק זה, אלא ראש הסיכה הזה כמובן, המשקל שלו יהיה בדיוק אותו משקל. זה ברור, זה רק תהליך תיאורטי. אבל תהליך כזה יכול לקרות במציאות. כוכב בגודל של נניח פעמיים וחצי השמש, יכול לעבור קריסה גרביטציונית, ומסה כזאת כבירה שאי אפשר לדמיין, תהפוך לכוכב בקוטר של קילומטר שניים, זה הכל. מישהו יודע איך קוראים לזה? חור שחור. באופן תיאורטי, וייתכן גם באופן מציאותי, יש דבר כזה. אבל מגדל התאומים לא יהפוך לחור שחור, אפשר להמשיך לבקר שם בלי חשש. אבל גם המסה הזאת, אלקטרונים זה גלים בעצם, אפשר לעשות ניסויים להראות שאלקטרונים זה גלים. כך שכל נתוני החושים שלנו על העולם בנויים על מערכות שלמות של אמונות. אחרון אחרון חביב, אנחנו משוכנעים שיש חוקי טבע. יש כאן מישהו שיש לו ספק אם יש חוקי טבע? אני מקווה שלא. בכל אופן מקובל שיש חוקי טבע. פרופסור ברגמן, שמואל הוגו ברגמן, כתב פעם, אחד המאמרים שלו, האמונה בחוקיות הטבע היא האמונה האחרונה שאיש המדע הרציונלי אינו יכול להרשות לעצמו לנטוש. לא ניתן להוכיח שיש חוקי טבע. וגם אלה חדשות לצערי הרב לכמה וכמה אנשים, אף על פי שהדבר הזה הוכח לפני 200 שנה על ידי דיוויד יום. חלפו יותר מ-200 שנה, עוד מעט 250 שנה, מאז הוכח באופן לוגי שלא ניתן להוכיח שיש חוקי טבע. בסוף המאה ה-20 הרבה מאוד אנשים לא יודעים אפילו את הדבר הזה, וזה חבל. זו גם אמונה. עכשיו אני יכול להמשיך, אני חושב, לפחות שעתיים, למנות את כל מערכת האמונות שלהם נשען המדע. לא חושב שיש צורך. אם המדע לא היה נשאל על אמונות, לא היו מחליפים תיאוריות כל הזמן. הנקודה אם כן היא איננה שהאמונה בבסיס היא שמבדילה. הנקודה היא כזאת, תרשו לי לחזור פה למה שדיברתי עליו.
בן אדם מחפש תשובות. יש לו שאלות. עכשיו, הוא רוצה תשובות טובות. מה שאמא אומרת זה בסדר, אבל מי אמר שהיא צודקת? אמאות אחרות אומרות אחרת. נו, אז בא מישהו ואומר, מה שאלוקים אמר זה טוב בשבילך? יכול להיות, מה? אבל איך אתה יודע שזה אלוקים? שאלה א', שאלה שנייה, איך אני יודע שאלוקים לא טועה? כן, לגבי השאלה איך אני יודע שאלוקים לא טועה, בסדר, פה אני הגדרתי את זה כאמונה כדי לקצר פשוט את הדיון, המושג של טעות הוא מושג סובייקטיבי אנושי. למה אני טועה? אני טועה כי כלי התפיסה שלי לא מספיק משוכללים, כי אני, תהליכי החשיבה שלי לא מספיק משוכללים. אלוקים, שנקרא גם בספרי החוכמה, אמיתת המציאות, הוא איננו אדם שחושב ותופס את הדברים, או לא מתרכז, או מתבלבל. זוהי פשוט שלמות המציאות. השלמות של המציאות היא זהה לעצמה. טעות, מה פירושו? טעות פירושו שיש לי בראש דימוי של המציאות, אבל זה לא בדיוק האח התאום של המציאות. יש טעות. כן, אבל המציאות היא זהה לעצמה. כלל השלמות של המציאות היא פשוט מה שהיא. שהמושג שאלוקים טועה הוא פשוט משחק מילים. פשוט, תניח שאלוקים הוא משהו בדמוי אדם, או לא חשוב, יותר חכם, יותר גדול, אבל בדמוי אדם, היות ואדם יכול לטעות, אז נצא מהנחה שאלוקים גם יכול לטעות. אבל אם נניח הייתי במקום המילה אלוקים לצורך העניין, שם את המילים חוק טבע. חוק טבע יכול לטעות? למה לא? מי אמר כן בטח? מי אמר כן בטח?